אחרי שהכנו את הדייסה, אנחנו נתחיל בהאכלת הגוזלים. במקרה שלנו הגוזלים הם שתי גוזלי פסיפיק, כחול וירוק, שניהם זכרים. מה שעושים זה דבר כזה, בימים הראשונים להאכלה, הם לא התנהגו ככה ויפתחו את הפה לדייסה. אבל, ובגלל זה יש לתפוס אותם ביד, לפתוח להם את המקור ולדחוף להם את האוכל. יש להסתכל על הזפק שנמצא מתחת לצוואר שאחרי זה אנחנו נראה. לפני ההאכלה יש לבדוק שהאוכל לא חם מדי על ידי. לשים קצת על גב היד ולהרגיש את החום. אם הוא חם, מומלץ לחכות מספר שניות להתקרר אותו. ואם הוא קר יש לחממו. טמפרטורה המומלצת היא בין 31 מעלות ל-37, תלוי בגיל הגוזל. יש לבדוק טבלאות באינטרנט. ברגע, לאחר מספר ימים שהגוזלים הואכלו, הם יפתחו את הפה כמו הגוזלים האלה. יש לבדוק את הזפק שנמצא. שנייה. פה, ברגע שהוא נהיה מלא כמו בלון, ניתן להפסיק להאכיל. אתם רואים, במקרה שלנו, הגוזל יברח לפעמים ופשוט לא ירצה לאכול בכלל. יש לתת מנות קטנות ולתת להם לאכול את המזון הנלעס בפה ואז לתת עוד מנה. אני הייתי שי שמש, במדריך להאכלת גוזלים. נתראה במדריך הבא.